אהלן, צופה וגולשי וויינט, אנחנו ביום חמישי לפני סוף שבוע, אנחנו בסתיו, שעון החורף ייכנס לתוקפו ב-31, בלילה של ה-31 לאוקטובר. בינתיים מזג אוויר חמים, אפילו חם, כבר היום התחממות, זה בשילוב עם רוח מזרחית באזורים הפנימיים, שזה מראה לנו שאנחנו בסתיו, כי יבש יותר, ורוח צפונית חזקה שתנשב בחוף אחר הצהריים, אתם על שפת הים, אתם תרגישו את זה. מחר יהיה היום החם של השבוע, עם טמפרטורות שהתקרבו ל-30 מעלות בהרבה מקומות בארץ, אבל לאורך החוף, במיוחד בשעות אחר הצהריים, תנשב רוח צפונית חזקה, אז אם אתם על שפת הים, אתם תרגישו את הקרירות, למרות שהטמפרטורות תהיה גבוהה. בתחילת שבוע הבא, כבר בשבת, הטמפרטורה יורדת מעט, אבל בסך הכל אנחנו בימים חמים, בימים הקרובים ועד קצת טווח התחזית. בינתיים לא רואים סימנים לגשם, אבל זה מגיע ככה ביום אחד. אז בינתיים סוף שבוע חם יחסית עם רוח צפונית חזקה לאורך החוף. דיווחים שוטפים כאן בוויינט כל הזמן כרגיל. שיהיה לכם סוף שבוע מצוין.